בחיפה, כך תוכל תעצור בחיפה, כך תוכל תעצור בחיפה, כך תוכל תעצור בחיפה, כך תוכל תעצור בחיפה. אנחנו נמצאים במפגש מפגש האחים. כל שעה היא שעה של כך תוכל תעצור בחיפה. הגענו בשעה ממש ככה סוף היום, נכון? אתה אחמד הטוויל, אז אני משתמש. אנחנו נמצאים בנביאים כמה? 29 של הנביאים. גיל, איפה אתה? בוא, איך אני אכנס לפעמים? תיגש לשם. מה פתאום? תיגש לשם. נראה לך. תיגש לשם. בוא, כנס, מה קרה? כן, אנחנו נמצאים עכשיו פה במפגש האחים עם אחמד טוויל וגיל. גיל בא לסקר את הפלאפל המיוחד של המקום הזה שנפתח לפני חודש וחצי. אחמד טוויל, עבודה יש חודש וחצי בלבד. מתקתק כבר כמו שעון. טעים, טעמת? אתה לקוח שלו. אתה רוצה להתראיין במדור? מדור של מה? זה מדור של אוכל בחיפה. אוכל בחיפה, כן. ביוטיוב. אתה לקוח של אחמד. כן, בבקשה. ספר לי איך הפלאפל הזה. איזה הפלאפל? המקום הכי טוב והפלאפל הכי טעים בחיפה. אחרי ניסיון, אני לא אוכל בכל מקום בחיפה חוץ מאצל אחמד. באמת, מאוד טעים. נתנו לך מחמאה. תודה. איך אתה מרגיש אחרי המחמאה? אתה הולך לקפוץ לים? איך שתי תלולים. כן, גיל, אתה התואם שלנו היום. טעמתי, זה... רגע, שנייה. זה הדור הבא של היום. אין תאמן למכן? לא, אני עובד כל כך... במאגר חדשות, שאני מקבל כל החדשות. סתם שלנו, סך הכל. היו ה... כל כבוד. רק תגיד לי מה... זה גיל, אני רואי. אנחנו ערוץ התרבות של חיפה ביוטיוב. כן? כך תוכל, עצור בחיפה. וזה אחמד, טוויל. ואתה גיל? עכשיו תספר לי, גיל... אם לא תיקח, אני אקח. אתה צריך לטעום ולתת לנו חוות דעת. קדימה. זה פשוט עושה חשק לאכול את זה כמו שזה, באמת. כאילו, תעשה ליין כזה של כמו שזה גם, זה גם יתפוס. באמת. זה צבע, תקורת, לא? כן, יש לזה גם צבע מיוחד. איך אתה, יש לך שיטה אחרת? שיטה חבל הזמן, שעה כזאת לא טרי, טעים, חם, טוב, הכל בסדר. אתה מביא את הפלאפל שלך מהחרמון. כן. מאיפה מגיע החומוס? החומוס? לא שגרתי, אתה אומר. כן. זה סוד, נו, מה רגע? זה סוד מקצועי. גיל, ציון. באיזה סולם? לא סתם, 10, אני אומר, גם אפשר ממש... זה 10 או שזה 10? אתה מתאים על כל מקומות ציון 10, אז מה עשינו בזה? אתה רוצה לסקר מקומות גרועים, אז תסקר מקומות גרועים, זה לא גרוע. מה אני אגיד לך? זה גרוע. מה הציון של גיל? עבר הזמן. עבר? עבר טסט. נכון? לא, אם הייתי סובל הייתי אומר, לא? טוב, עכשיו אנחנו נעשה ניסיון להגיד כולם ביחד, כך תוכל תעצור בחיפה. מוכנים? 3, 4, וכך תוכל תעצור בחיפה. 123.